שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשמיני לינואר 2016. היום, רוב היום, עד השעה 5 בצהריים הירח הוא שחור, רק אז הוא נכנס למזל גדי, ובערב יש לנו אנרגיה הרבה יותר אקטיבית. אם לא אכלתם הרבה בארוחות הערב, אתם תוכלו לנצל את הערב הזה כדי להנות. יש לנו זווית של 60 למרס, כוכב הפעולה והאנרגיה, זה יופי של זמן בשבילנו כן להיות עסוקים בלעשות דברים. יש המון אנרגיה גדעית בשמיים ואני רוצה רגע לדבר עליה. אנחנו נכנסים למצב של ירח חדש שיתרחש מחר בלילה, וכבר עכשיו השמש והירח בגדי. מה זאת אנרגיה גדעית? אנרגיה גדעית מדברת הרבה על לקיחת אחריות, על לעשות את הדברים שאנחנו חייבים לעשות, לאו דווקא בא לנו לעשות, אבל כאשר אנחנו עושים אותה, כאשר אנחנו עושים אותם ובאמת מרימים את הכתפיים וצועדים קדימה, אנחנו יכולים למצוא המון שלווה ולגלות שהתבגרנו ושאת החופש שלנו אנחנו מוצאים בתוך המגבלות, בתוך החוקים. מה עוד אני רוצה לדבר איתכם היום? קודם כל, השמש בזווית של 60 מעלות לחירון, זמן טוב ונכון לריפוי, להסתכלות פנימה על כאבים. זה מתווסף לזה שהירח היום הוא בזווית מרובעת לדרקונים, זמן של אינטרוספקטיבה, זמן של הסתכלות פנימה. הדבר היחידי שאני מבקש מכם, כאשר אתם עושים את ההסתכלות הפנימית הזאת, הבחינה הפנימית הזאת, אל תהיו קשים מדי עם עצמכם, תטפחו לעצמכם על השכם, תלטפו לעצמכם את השיער, ותגידו כל הכבוד על מה שמגיע לכם. מרקורי בנסיגה, חוזר למזל גדי, מוסיף עוד פעם לאנרגיה הגדעית הזאת, היא יותר כבדה, היא יותר אחראית, היא פחות מתפשרת, וצריך לשים לב לזה. ואפילו במערכות היחסים שלנו זה משחק תפקיד, כי ונוס, כוכב האהבה ומערכות היחסים, נמצא בצמידות בשמיים לשבתאי, שליט מזל גדי. מה זה יכול להביא ממערכות יחסים? קודם כל, זו תקופה של מבחן למערכות יחסים. זו תקופה בה פחות רומנטיקה שולטת, ויותר עבודה, עבודה, עבודה כל הזמן. נראה שאנחנו לא מפסיקים לעבוד, אלה יומיים מתישים. מזל שאנחנו נכנסים לוויקנד. אבל מה עוד? אנחנו יכולים להרגיש כאילו יש נושאים של שליטה בתוך מערכות היחסים שלנו. כאילו אני שולט יותר מדי בבן או בת הזוג שלי, או בן או בת הזוג שלי שולטים יותר מדי בי. אנחנו יכולים גם להכיר אנשים חדשים שיש לנו הפרשי גיל גדולים איתם, בין אם למעלה או למטה. ובהחלט זה זמן שבו מערכות היחסים הקיימות שלנו עוברות בחינה, ואנחנו רואים האם הן מחזיקות מים, וכל מה שצריך להתיישר עובר בזמן הזה, בכמה ימים האלה, התיישרות. שימו לב, עוד פעם, תהיו אדיבים אל עצמכם ואל אחרים. שיהיה לכולנו יום חיובי, שבת חיובית. תודה ששמעתם, נתראה מחר, נתראות.